שיש, עציצים, דריה, מלון הילטון. פרחים. שלום, מה קורה? יש לך הזמנה? לא, התפרצתי, סתם, ברור. מה זה, סחלב אמיתי או פלסטיק? כנראה שפלסטיק. חבל. טוב, בואי איתי בבקשה. יאללה. תהנה. תודה. כמה יין יש לי מול הפרצוף הזה. טוב. טוב, בוא נראה מה יש לנו. לחם ברברי? ברברי? חמוצים מטורפן. טוב, נו, מה יהיה? נרעב. ערב טוב, אהלן. שלומך, ברוכים הבאים לדריה. תודה רבה. לחם ברברי? לחם ברברי זה בעצם לחם שאנחנו עושים במקום שהוא יוצא עם זעתר. מה, אופים פה את הלחם כאילו? אופים את הלחם, מה שכן, אנחנו מוסיפים גם מצה בוכרית שנקראת נון תוכי. למה קראו לזה ברברי? זה בעצם לחם שהוא מאוד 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 נפוץ באיראן, והוא נקרא ככה על שם שבט ברברי שבעצם המציא אותו. זה לא ברברי, ברברי. ברברי. צלחת קטנה זה... קטנה? הסלוחיות זה מעין מזטים. יש לך פה שולחן שיש עליו את כל הפתיחים. יש לנו אפשרות לקבל מגש של כל הפתיחים, זה עולה 92 שקלים. אני אקח את המנה הגדולה הזאת של כל הפתיחים, אבל אחרי זה, אתה יודע, לא יישאר הרבה מקום, אז בוא נחליט מה, על צלחת קטנה אחת וצלחת גדולה אחת? מה הכי טוב פה היום? פה. יש פה המון המון דברים שבגלל שהתפריט עצמו הוא מעין מסע על דרך המשי, כל מנה היא עם אופי משלה, אז באמת לכל דבר פה יש איזשהו משהו ייחודי לו. מה שכן, יש כמה מנות שכבר הפכו להיות מנות דגל, אחד מהם זה הגריל הקשמירי, בעצם 100 גרם של פילה בקר, מטובל בגרה מסאלה, ומגיע בעצם על מעין רשת מעשנת, ויש שם בצד סלטון של עגבניות עם צ'ילי חריף, עם כוסברה, מה שכן, זה מנה שמומלץ לאכול עם הידיים. כן, השף עשה אותה בהשראה של השיירות. למשל, בצלחות הקטנות יש את האסדו, שזה בעצם רצועות קטנות של אסדו, מצופות באורז, מטוגנות. בתוך סלט חם יש שם טרד ערבי, שהוא איתו בשחורה. אנחנו ניקח את הגריל הקשמירי ואת האסדו. נראה לי שאני אשבע, נכון? לשתות, רגע. מה שאנחנו מציעים ככה להתחלה, זה מאוד כיפי, זה ג'ין טוניק עם סאבזי. השף שלנו פרסי, ובעצם הוא עושה עשבי טיבול עם מלפפון בתוך הג'ין טוניק. יאללה. מה אכפת לי אם זה הנדריקס או בומבי? אני ממליץ דווקא על הישראלים, וזה או העכו או הירושלים, פשוט בגלל שהם יותר מטובלים, קצת יותר מעניינים. אבל למה, תראה, יש לך הסבר למה ג'ין ישראלי עולה יותר מהג'ינים הכי טובים בעולם? אני חושב שזה קשור בגלל שזה ייצור מקומי, מיסים, עלויות. לא רוצה על הפרינציפ. בומבי. יאללה, תהנה. מה, אנחנו מעצמת ג'ין הפכנו להיות, שאני צריך לשלם 80 שקל על ג'ין ישראלי? לא. אז זה המגש שטיחים שלנו. וואי, הגזמתי בקיצור. אז יש לך פה את הלחם הברברי, את המצה הבוכרית. יש פה שום בתמר הינדי וגולפר, שזה תבלין פרסי. יש פה את החמוצים מטורפן. מטורפן, מכיוון שזאת הכנה על דרך המשי שידועה בצימוקים שלה, אז השף שלנו שילב בפנים צימוקים, וזו הטחינה שבעצם היא עם רקז רימוני וקליפה של חציל. מצה שמועה. זה ממש מצה בוכרית, זה הדבר היחידי שאנחנו לא עושים במסעדה, אלא מזמינים במיוחד ממאפייה בוכרית. וזה קוראים עיניים גדולות. נעים מאוד. תהנה. תודה. אנחנו ניתן ביסקטן מכל דבר. והג'ין טוניק שלך עם הסאבזי. תודה רבה. אנחנו צריכים להשתכר תכף. טוב, הפול הזה מעניין אותי. וואו. זה המצה הבוכרית? הגזמתי. זה נראה לי כמו חמוצים רגילים כאלה. רגע. טוב, פה זה אחרת, זה לא החמוצים שאנחנו מכירים. אפשר להיות שום לטעום. התבלינים פה מדהימים. כנראה שעשיתי טעות שלקחתי את הדבר הענקי הזה
אבל אני מרגיש התחלה טובה בדרך המשי. בבקשה, סלט אסאדו. יש עליו סבזי, השף פרסי, הוא חייב. ויש לך גם סטיקי רייס במנה וקשיו מקורמל. זה מנה גדולה אבל. אמרתי לך, המנות פה הן גדולות, גם כשהן קטנות. אז מזל שלא לקחתי את העיקריות. כן, אבל בוא נראה. תאכל אותם. יאללה. תהנה. תודה. לא זכרתי שזה סלט בכלל, אני זוכר. טוב, לא התעמקתי בתפריט, אבל זאת מנה קטנה? זה... רוצחים אותי פה. וואו. נתחיל עם הבשר. נזכיר לכם שאנחנו מסעדה כשרה. נראות הייתי נותן מ-1 עד 10, 6. המון עלים. אתה מרגיש יותר סלט מאשר מנה של בשר. אבל ברגע שאתה מעמיס את כל החלקים הרלוונטיים, את האורז, את הבשר, את התבלינים, את העלים, אתה מקבל, אני לא אוהב את המשפט הזה להגיד ביס מושלם, אבל יש פה ביס מושלם. האורז יותר קראנצ'י, הבשר כמובן מתפרק, הכל ביחד בפה, גם בטעם וגם במה שאתה מרגיש בחך שלך. וואו. נהנית? איך המנה הייתה? אנחנו שומרים את הכל בסוד עד הפרסום של הביקורת. טוב, אז אנחנו נחכה תוריד את המסכה בסבלנות. שנכיר אותך רגע. אני לא יכול, זה נגד לרגע, אני החוקים. מרשה לך לרגע. שפם, זקן. כן. אתה מבין? מסכה, אין לך מושג עם מי אתה מדבר בכלל. פתאום אתה רואה פה איזה... מה זה שלי? כן. זה מנה קטנה? לא, אתם חולים. בראש. זה בעצם המנה המיוחדת שאמרתי לך בהשראה כן. של השיירות. וואו. כן, יש פה בעצם עלים מעשנים. הרעיון הוא לקחת חתיכה של סטיקי רייס, חתיכה של בשר, קצת מהירקות, לטבול ולאכול. תהנה. וואו. לא, אתה יודע מה הבעיה? טלוויזיה וכאלה. הם לא מריחים את מה שקורה פה. זה נכון. איזה ריח. איזה מזל שלקחתי מנות קטנות. עכשיו אנחנו ניקח את השיפוד מכאן. טרחנו, הכנו, עבדנו קשה. תראו איזה יופי. לחיי הנוודים של דרך המשי. הנבטים, whatever. כל הכבוד להם. גם פה מנעד הטעמים הוא פשוט ענק. המשחק הזה, בול לטעמי, נותן לי את האפשרויות. בדיעבד, לא מנה ענקית, זה רק נראה, כי מדובר בעצם בשני שיפודים, אבל עדיין, כמנה היא מנה עיקרית, היא בטח לא מנה ראשונה. אני פתאום יושב במסעדה, ואני לרגע שוכח שאני בהילטון במלון בתל אביב. אומנם 5 כוכבים, אבל בסדר. יושב במסעדה כשרה. לא, אני לא פה בכלל. אני עכשיו דוהר בערבות אסיה על סוס ענקי, ועם החרב שלי הורג אנשים בדרך. אתם המסעדות היחידות, המסעדה הזאת והשנייה של השף, היחידות בארץ עם הדבר הזה, גם באנימה. כולם רוצים לגנוב לי את זה. קינוחים. אוי ואבוי. הקינוחים פה באמת באמת מיוחדים. מרק חלב הוא שקדים, הוא מי זוהר. כן, פלודה זה בעצם משקה פרסי מאוד מפורסם. פה הוא מגיע בעצם על מצע של אטריות אורז, עוגתי של פיסטוק. יש שם סירופ מה אתה ממליץ? יש פה מיליון קודם כל דברים. הפלודה. טוב, נו. יאללה. יאללה. לקחנו. הפלודה. וואו, רגע. מה הולך פה? קרח. ובעצם זה הפלודה, המשקה של החלב שקדים. בתוך המנה עצמה יש נוגטין של פיסטוק, יש שם סירופ של גרנדין, עלי ורדים מסוכרים ואטריות אורז ואגלידת רוזטה. הרעיון הוא שזה נשאר בקרח ממש כמו השיטה הישנה של הכנת גלידות. קריר, מרענן, כיפי, תהנה. תודה. חבל להרוס את הדבר הזה, אבל אנחנו נהרוס. גם פה אנחנו מנסים לתפוס את כל המרקמים. הרי הבעיה הכי גדולה שלי במסעדות כשרות זה הקינוח.
כאן הבטיחו להשתמש של מרכיבים כשרים, שלא נותנים לך הרגשה כאילו מקצרים פינות, שלא נותנים לך מרגרינה, לא. יש פה גם המנה הזאת, היא סוג של יצירה, פשוט יצירה של טעמים, מרקמים וצבע. אין לי מילים כבר האמת. תודה רבה. טוב, אני משלם 430, בעצם עצרו, זה בדולרים. אני משלם $138, כמו פעם במלונות. מזל שהשקל חזק. הארוחה הזאת, כולל הכל, 437 שקלים. בקיצור, הייתי בטוח שאני אצא עם משכנתה פה בהילטון, גם זה לא קרה. אין בכלל ספק פה. נדיר למצוא מסעדה כשרה כל כך מצטיינת, שיש בה הבנה ברורה של מה מותר ומה אסור מבחינת הפרודוקטים והביצוע. אני גם רוצה לתת ציון לשבח לקינוח, שזו בדרך כלל הבעיה במסעדות שכאלה. 8.5 במדד שלנו.